שמי דוקטור שושנה קנדל, אני עובדת בתחום של נטורופתיה כבר יותר מ-20 שנה. בתחום של קולון תרפיה, ניקוי הגוף מרעלים, זה משנת 98. בעצם הגעתי מתחום של רפואה קונבנציונלית, הייתי רופאת ילדים. אחר כך, אחרי כמה שנים, למדתי את התחום באוניברסיטה בקנדה, ואז אני עובדת מזה כבר כמעט 15 שנה. אני ממש מאוהבת בטיפול הזה. קודם כל זה נותן תוצאות מאוד מהירות. בעצם לא אני מרפא, גוף מרפא את עצמו. כל הראייה שלי זה קודם כל לדעת שורש בעיה, לפתור אותה וללמד את הבן אדם בעצם לשמור על הבריאות. בקליניקה אנחנו עושים כמה טיפולים. הדבר המרכזי זה קולון תרפיה, זה ניקוי הגוף מרעלים. והדבר מאוד חשוב שאנחנו עושים זה בדיקת שיער. זה דבר מאוד מאוד מיוחד שבארץ לא כל כך מכירים בזה, וזה נותן לפי דוגמית של שיער של משהו כמו 20 שיערות באורך של 2 סנטימטר. אפשר לראות גם כן מה האלרגיות, איזה ויטמינים או מינרלים חסרים. למרות שניקוי הגוף זה לא טיפול להרזיה, כל אחד ואחד פשוט מציין את זה, שזה פשוט נפלא. אנחנו נמצאים בבני ברק, ואנחנו מאוד נשמח לראות ולייעץ לכם ולתת לכם בריאות. בחרת בחיים.